טוב, היה לי איזה ויכוח. אני מסכים איתך, לדעתי. מה, אני אגיד לך שאני מסכים לצד השני? זה מעינות. הוויכוח היה כזה. אני חווה שיש יתרונות יותר גדולים לקחת משכנתה לבין לשלם שכירות לכל החיים. אני אומרת, זה גם איזושהי תקופת זמן, וגם שכירות, בן אדם שצריך לשלם כל חודש וחודשו. טוב, טוב, לא משנה מה הטיולים. טיולים. אז אני אומרת שאני חווה שיש יותר יתרונות לקחת משכנתה. אוקיי. אני רוצה להבין, כאילו, מה השכל שדווקא אומר ההפך. כאילו, אני רוצה להבין אם יש... אומרת, למה אמרו לך ההפך? כן, כאילו, חוץ מההשקעה הראשונית של הסכום הגדול שצריך לעשות למשכנתה, כאילו, איך אנשים יכולים לטעון שלשלם שכירות... זה עדיף. זה עדיף מאשר לקחת משכנתה אדירה. כן, איך יכול להיות שהם טוענים כזה לזה? את הולכת לגוגל, את כותבת... משכנתה. לקנות או לזכור, ואת מקבלת את כל הטיעונים בעד לקנות, את כל הטיעונים בעד לזכור. מופיע למטר שלי. כן, אני ברור לי שיש יתרונות גם לזה, וחסרונות גם לזה וגם לזה, כל קונסטלציה שהיא. אבל אני עדיין חובה שגם ככה אני הולכת להיות איזשהו... תקשיבי, תקשיבי, זה לא נכון. השאלה היא, תקשיבי, מה דבר באופן כללי, לא באופן ספציפי, באופן כללי. השאלה היא תמיד זה מה התכלית. האם התכלית היא שיהיה לך מקום מגורים? האם התכלית היא שיהיה לך כמה שיותר משאבים? מה התכלית? התכלית שאני אין לך קורת גב לישון בה. אוקיי, זה נגיד התכלית שלך. יש בן אדם שאומר, לא מעניין אותי אם בעוד 20 שנה האבנים האלה יהיו רשומות על שמי, מעניין אותי כמה כסף יהיה ביתרה בחשבון. מה אכפת לך שמי רשומות האבנים? איזה אבנים שאני ארצה אני אקנה. תלוי מה אתה רוצה, תלוי מה האלטרנטיבות, תלוי איזה דירה אתה קונה, תלוי מה הסיכוי שתעלה, מה הסיכוי שתרד, מה זה, מה שם, יש מלא פעמים סיפורים. יש רוב המשוגעים גם כן בכלל יבזבזו את הכסף אם הם לא יקנו, אז זה כאילו הם כונסים את עצמם. זה לא פרמטר. ולמה שאתה קונה, אתה לא מממן את הדירה הזאת? לא, יש כאלה שאנשים קונים, יש אנשים שקונים בגלל שהם איזה כאילו סוג של, אם הם לא יקנו הם יבזבזו את הכסף פשוט. הם לא יודעים להשקיע אותו בעסק או משהו. תראי, אם את חושבת על זה ברמה הכלכלית, נגיד, אז השאלה היא מה האלטרנטיבה הטובה ביותר. נגיד שאת אומרת לטווח של 20 שנה, את צריכה לשאול את הסכים, אני לוקחת סכום X היום. מה האלטרנטיבות שלי? אחד, את יכולה להסתכל על דירה כעל משהו שאת קונה כמו נגיד נעליים. למה את קונה נעליים? כי בא לך לקנות נעליים. את אומרת, אני רוצה שתהיה לי דירה שלי, כי זה מה שבא לי, של נוחות. אבל אם את רואה את זה רק בהיבט כלכלי נטו, אז זה היבטים אחרים. אז איך בודקים? בודקים מה האלטרנטיבות. אם אני לוקחת את הסכום הזה, ואני יכולה להשקיע אותו, ואני צריכה לבדוק מה יהיה בעוד 20 שנה. איך הכי טוב לעשות את זה? להשקיע אותו בדירה או להשקיע אותו במשהו אחר? תלוי. כמובן שזה אי אפשר לבדוק את זה. מה? אי אפשר לבדוק את זה. כמובן שאפשר לבדוק את זה. אי אפשר. לא מה שאפשר, לא מה שאפשר. אני כלכלן. אז מה? מה תגיד לנו מה, למה אי אפשר? ככה, כתראה, תראה את הבעיה. לא ככה, תצביר. יש הערכות, בכל תחום יש לך הערכות, אבל לפי הערכות, כמו שאתה מקים עסק, כל פעם, השאלה היא באיזה צד את מסתכלת על זה. אם את מסתכלת על זה בקטע של נוחות, אם את מסתכלת, רגע, לא, אני רוצה להסביר לך, אם את מסתכלת בקטע של נוחות, את רוצה ללכת לאכול במסעדה, לאכול במסעדה זה עסקה לא כלכלית, אתה רק מפסידה כסף. אבל, בא לך. אבל באלטרנטיבה היא יכולה את אותו מה שהיא קנתה שם, לקנות במכולת, יעלה לך עשירית. אבל לא משנה, בסדר, אז הייתי בשביל טיפה טעם לשלם כל כך הרבה כסף. אבל היום, אבל כשאת אוכלת במסעדה זה בשביל החוויה. את לא בודקת את זה כעסקה כלכלית נטו. תבינה, עכשיו אם הבן אדם אומר, אני רוצה לגור שם על ההר, ואני רוצה ככה וככה וככה וככה, ואני לא יכול לזכור את הדירה הזאת כי לא מזכירים אותה, ואני יכול רק לקנות אותה, אז תקנה אותה, מה השאלה? עכשיו, אבל אם את מסתכלת על זה בקטע כלכלי נטו, רק כלכלי, תחשבי שאת מנהלת עסק ואת צריכה לדעת איפה להשקיע את הכסף, ברכישת דירה או באלטרנטיבות אחרות. אם זה רק כלכלי נטו, אז בודקים את זה מהיבט אחר, בודקים, יש לי כרגע סכום כזה. אני בודקת את ההשקעה ביחס לטווח של 20 שנה נגיד. עכשיו בוא נבדוק מה האלטרנטיבות. אלטרנטיבה אחת, להשקיע את הכסף ברכישת נכס. תסתכל על זה בצורה הזאת, לא אני קונה דירה משלמת שכירות, לא בתפיסה הזאת. אחד, אני לוקחת סכום פלוס הלוואה, קונה נכס, ואני צופה שהנכס הזה ייתן לי תשואה כזאת, כזאת וכזאת, יעלה, ירד כל הסיפורים. ולכן בעוד 20 שנה, ביחד לסכום הראשון, יש לי ככה וככה.
אלטרנטיבה נוספת, שאני לוקחת את הכסף הזה, ובמקום לקחת עוד הלוואה ולשלם ריביות זה וזה, את הכסף הזה אני משקיע במשהו אחר. שאלה איפה אני חושבת שיביא לי תשואה יותר, יותר גדולה בטווח של ה-20 שנה הקרובות. לרוב האנשים, עכשיו נגיד אם אני אגיד ורוב האנשים שהחכמים סוחרים, נגיד שנגיד את זה, זה רגע, רגע, זה לא נכון, רגע, זה לא נכון, כי זה תלוי במדינה, זה תלוי בכמה משאבים יש לך, לפעמים יש לך כל כך הרבה שכמו שאתה קונה עוד נעליים, אתה אומר נקנה עוד דירה. זה לא משנה כל כך, כאילו, השאלה היא, זה תלוי בהרבה פרמטרים, אבל אני אומר, השאלה המרכזית זה מאיזה צד את מסתכלת על זה, מסתכלת על מצד של בא לי פשוט, שאם את עושה בשביל מה שבא לך, זה מה שבא לך, בא לי לקנות, זה לא משנה כמה זה עולה, זה מה שבא לי. אני רוצה את החולצה הזאת למרות שהיא עולה 10,000, זה אני רוצה ככה את החולצה הזאת שעולה 10,000, זה מה שאני רוצה. וזה אפשרות אחת, ואז אין שאלה, ואז השאלה היא לא האם זה שווה או לא, אלא האם אני יכולה להרשות את זה לעצמי או לא. נגיד לך את הסמלה, את אומרת אני רוצה אותה, והיא עולה 10,000, השאלה היא לא אם זה כלכלי או לא, כי זה לא כלכלי, השאלה האם אני יכולה להרשות לעצמי לקנות אותה. ויש בהיבט הכלכלי, מה האלטרנטיבות שאני יכולה לעשות עם... ובהיבט הכלכלי עכשיו עושים כמו השקעה. לאיזה טווח את רוצה לבדוק את זה? לטווח של השנה? לטווח של 10 שנים? איזה טווח? אז זאת אומרת, נגיד, אני רוצה למדוד את זה ביחס לעוד 20 שנה. אז את צריכה ללכת, לבדוק מה אני, אם אני לוקחת סכום כזה, מה הדרך הכי טובה לגרום לכך שבעוד 20 שנה, כאילו הכסף הזה בעוד 20 שנה, כמה הוא יהיה שווה. אז את בדקת, אם אני אקנה אותו בדירה, במקום כזה, עם צפי כזה, עם ככה וככה, פלוס שאת לוקחת עוד הלוואה למימון, כאילו את רואה את זה כמשכנתא לרכישת דירה. אל תסתכלי על זה ככה, תסתכלי על זה, אני לוקחת הלוואה כדי לקנות נכס בשביל להיות עשירה יותר בעוד 20 שנה. זה ההסתכלות הנכונה אם את מסתכלת בצורה כלכלית. זה לא אני לוקחת משכנתא לדירה במקום שכירות, לא. אני קונה נכס, שזה אבנים, נכס. לא, זה לא מעניין לך תשואה, בינתיים את גרה בה, זה אולי חוסך לך תשואה אלטרנטיבית אולי, בגלל שאת חוסכת עלות. לא משנה, נזור הפעם, את תסתכלי על זה שאת קונה נכס, בית זה נכס, רכוש, שהרכוש הזה, עכשיו את בודקת, האם אני בעוד 20 שנה מהיום, פלוס הדירה הזאת, האם אני אהיה שווה יותר או פחות, הכל, ביחס אלטרנטיבות גם כן. ואז את צריכה לדעת מה האלטרנטיבות, מה אני מוכנה לסכן, איפה אני יכולה להשקיע, מה האלטרנטיבות, האם אני מוכנה לסגור את הכסף ב-20 שנה. רוב האנשים יגידו לך, שאם את מוכנה לסגור כסף ל-20 שנה, נגיד הדירה זה ל-20 שנה, אם את סוגרת את הכסף ל-20 שנה, רוב הסיכויים שזה יהיה שווה יותר מהדירה בעוד 20 שנה. רוב האנשים זה מה שיגידו לך. השאלה היא באמת, את הולכת לסגור, אם תקימי באיזה עסק לדוגמה, זה יכול להיות שהכסף שאת מקימה עסק, נגיד לוקחת את הכסף ומשקיע אותו בעסק שלך, זה יביא לך תשואה הרבה יותר גדולה מאשר התשואה שתביא לך דירה. למה לי להשקיע בלקנות אבנים? כמה תשואה זה יביא? אפשר להשקיע בלבנות עסק, נגיד. מבינה? תלוי מה האלטרנטיבות. מה את מבינה? מה את אומרת? אני מבינה שזה תלוי בנקודת המבט שלי, מה הערך שאני רואה את המטרה שלי בסופו של דבר. זאת אומרת, בטווח לאורך זמן. זאת אומרת, אם החשיבה היא כלכלית, זאת אומרת, מה אני... קודם כל, אם היא לא כלכלית, אז השאלה רק האם אני יכולה להרשות את זה לעצמי או לא. כן. אוקיי. ואם כלכלית, אז... אז בודקים את זה בצורה אחרת, מתפיסה אחרת בכלל. עכשיו, אם יש דירה, נגיד שאת גרה בה, אומרים לך כל חודש, במקום לשלם לבעל הבית, את אותו סכום בדיוק, תשלמי למשכנתה. זה דבר אחד. אבל קודם כל זה לא בדיוק אותו סכום. ודבר שני, אם את קונה אותה, אז זה גם לא רק אותו סכום. יש גם סכומים נוספים שתשלמי. אם פרטום תרצי לעבור, ואם פה, וחוץ מזה גם צריכה, וחוץ מזה יש לך גם פחות נזילות, כי הכסף שלך כבר השקעת אותו. יש פה הרבה פרמטרים. אבל, אם היו אומרים לך את אותה דירה בדיוק, את משלמת את אותו סכום בדיוק, במקום לשכר דירה, למשכנתה. ואת לא צריכה השקעה ראשונית, ולא צריכה זה ולא צריכה זה. אז בגיוני שכן, למה לי לזרוק את הכסף למישהו אחר? אני אשלם עבור עצמי.
אבל זה לא באמת, אבל אתה לא באמת משלם עבור, אבל זה לא באמת שווה ערך. זה לא באמת במקום לשלם את הזה לפה, שילמתי את זה לבנק וזה נהיה שלי. זה לא באמת אותו דבר. כי שילמת את זה פלוס ריביות, פלוס חובות, פלוס התחייבויות, פלוס שאין לך גם חסכונות, פלוס זה פלוס הרבה מינוסים כאילו. ואז אתה כבר צריך להסתכל על זה באמת ביחס מה האלטרנטיבות שלי. יש פה עוד שאלה. מה אתה אומר? לפי מה שאני מבין, שאנשים משהו מעניין אותם, הם רוצים לקנות ביטחון, שקט נפשי. זאת אומרת שיש להם דירה, יש להם דירה, ואז לא יפנו אותם, ולא יבואו ממקום למקום, וכו' וכו'. השאלה היא... אבל החשיבה הזאת, אבל היא חשיבה שקרית. בסדר, אני לא אומר שלא. אני לא אומר שלא, אבל אני חושב שזה הכיוון של החשיבה. רוב האנשים הם קוקויים. הם חושבים, אין לי דירה, אז יש לי... ואם יש לך כסף בבנק, זה גם כן... זאת השאלה, האם אני יכול לקנות לעצמי שקט נפשי, אם אני קונה לעצמי דירה? רוב האנשים, או חלק גדול מהאנשים, נמצאים במינוס הבנק וחוסכים כסף בו זמנית, באותו בנק. אתה מבין, זה רוב האנשים, רוב האנשים מפגרים. אבל אני לא אומר שאתה לא צריך... יש לו מינוס, והוא חוסך באותו בנק. כאילו הוא מלווה לבנק כסף, הבנק נותן לו חזרה, כאילו... כי הוא אומר, יש לי תוכנית חיסכון, הוא אומר, אני לא יכול לשבור את החיסכון, אבל הוא אומר, אתה חייב כסף. זה יותר, תשלם את החובות שלך, זה יביא לך יותר כסף עד של החיסכון. לא אומר, לא, אני צריך לדעת בשביל השקט הנפשי שלי, שיש לי חיסכון. אבל יש לך תוכנות. אנחנו מלצים אותו, אבל אלא... כי זה מוגדר, כי זה מוגדר כיש, וזה מוגדר כאין. אז הוא אומר, לא, אבל אם לא יהיה לי חיסכון, אז אני ביתרה אפס נגיד. אבל אם יש לי חיסכון, נכון שיש לי גם מינוס, אבל יש לי חיסכונות. אוקיי, זה רבה אנשים. אבל אם אתה שם לב נכון... הקטע של הביטחון זה לא שואלה. אם מסתכלת בקטע כלכלי נטו, זה שיקול אחר. מה האלטרנטיבות שאתה יכולה לעשות עם הכסף בזמן נתון, לפי פרק אחר? מבחינה כלכלית נטו, ברגע שאתה משקיע במשכנתא, אתה משלם בין פי 3 לפי 4 ממחיר הדירה. אם אתה תשים את הכסף בבנק, גם אם תגור בשכירות, עדיין תוכל לחסוך את זה. השאלה אם תוכל לחסוך את זה. אם לא יגרד לך כל כמה שנים, לפוזץ את החיסכון ונמצא לאיזה דיור. אבל זה מה שאמרתי עכשיו, לא? כן. זה לא מעניין. אמרתי את זה בהתחלה, אמרתי, רוב האנשים, הם כאילו קונים את הדירה כדי שיהיה להם יותר קשה לבזבז את הכסף. כן. חלק מהאנשים. אוקיי, מאמינים שהדירה משלשת, זאת אומרת, בעת הערך שלה. גם נכון. גם נכון, השאלה אם זה נכון. השאלה מה האלטרנטיבות. גם נכון, השאלה מה האלטרנטיבות. הכל השאלה מה התכלית, מה האלטרנטיבות. מה התכלית? יש נכס אחד שהוא ודאי, קבר, וזה תקבלי בחינה. הנדלן האחרון תקבלי בחינה. מה בחינה? זה לא מעניין עליך, לא רוצים. זה כבר שנייה, אבל אני אשלם. זה כולה פעם. לא, זה כבר שנייה. אולי משהו סבלי. זה כולה רעיון שני. טוב. מה הבעת שבוע היא ברורה מה שהיא צריכה לעשות? אני אתברן לבן אדם את הבעיה. מה אתה היית מציעה לה לעזוב? אני יודע, אבל... מבחינה כלכלית אתה... רגע, זה שליטה שלו. אני אומר לך, עוד פעם, תבדקי גם כן זה סוג, עוד פעם זה נגיד סוג של מדינות, או יש המון פרמטרים. תבדקי מה האלטרנטיבות שלך. רק תזכרי שזה לא שאת... זה לא כמו שמציירים את זה, זה לא... בשביל מה שאני אשלם לבעל הדירה, אני אשלם לעצמי. זה לא נכון, זה לא באמת אותו דבר. כי יש פה עוד המון מסביב. נכון, את הופכת להיות משעובדת לבן גם. את גם, כל מה שיש לך הופך להיות אין. וגם מביאים לך עוד הרבה אין נוסף. נכון, זה בדיוק הבעיה. חסך 200,000 שקל או 100,000 שקל. זאת אומרת, וואלה, אני אתן את זה בתור דאון פיימנט, אני אתשאר לשלם במשכנתא, ויהיה לי דירה משלי, ברגע שאת עושה את זה, פתאום אתה נהיה לגמרי, אין לך 200,000 שקל האלה, ואת עוד חייבת 3,400 שקל בחודש. אתה שמרוויחה רק 7. עכשיו, אני חייבת לי השירה, יש לי כמה שחסכתי, וזה. אגב, כל החברים שלי שעשו את זה, מניעים, מה זה יבוא. טוב, הבנו.